כבוד השמיניסטית, איפה את? וואו, מה קרה לך? מה הלחץ? זה קורה עוד שנייה, תתארגני על חצאית, חולצה 3/4 תוציא, תעלה זה נשים חולצת עם הסמל ונצא. מה? זה לא בג' אדר? 10/3? זה היום. היום? בומר, צריך לרוץ, זה מתחיל! בומר! Ladies and gentlemen, קבלו את השמיני! וואו! תראה! איפה אנחנו? וואו, יש פה אלבד ושירותים עם הרע! ספות! וואו! כן, זאת הקומה של השמיני! מטורף! בוקר טוב ממלא, במה אוכל לעזור? יש לך אישורים? אישור מחנכת משולי? לא הבנתי. נערה בריסקין, יש לך אישור? מה? תקשיבי נילה, אנחנו פשוט צריכים דברים מחדר ציוד. אני לא יכולה להביא לך את המפתח. אבל דיברתי עם גילה, זה בסדר שניקח. יש לכם דקה להחזור לי את זה חזרה. זה החדר מורים? על מה הן מדברות? איזה נושא שיחה כבר יכולים להיות להם? קול, תמי 4. את באה איתנו. רגע, לא, רציתי רק את המורה. היי. וואו, אני גם השמיני. כן, בטח. איך נדע שאת לא מתחזה? את משחקת בשבת? ברור שלא. את מכינה שיעורי בית? לא. את משלמת על צילום דפים? לא. את שביעיסטית? לא. את צריכה אישור הורים כדי לצאת? לא. את משתמשת בתאריכים לועזיים? לא, אני רק חולבת ולנטיים, זה בסדר? את באה לבית ספר כדי להוציא תעודת בגרות לעתיד שבתכלס אנחנו מסיימים את 10 שנה הבאה? כן, אני באמת צריכה להתחיל לחשוב על זה. ביבי שלנו! תגידו, לא אמרו שזה ב3/10? כן, זה מה שהיה כתוב בכל השלטים. לא, זה טעות. זה ב10/3. אבל למה היה כתוב אז בכל השלטים ב3/10?